היי, היום אני הולכת לציין סרטון של איך הייתי מתאפרת פעם בתיכון בערך בגיל 16-17 לעומת איך הייתי עושה את זה היום עם הידע שלי. את הצד הזה של הפנים אני אפר בצורה היותר נכונה, כמו שאני מתאפרת היום. את הנושא של הפנים שלי אני אפר כמו שהייתי מתאפרת בגיל 16-17 עד כמה שאני זוכרת נכון. אז ככה, דבר ראשון, לא הייתי משתמשת בקרמים בכלל. הייתי משתמשת מדי פעם ביובש ועונות מעבר, אבל ממש לא על בסיס יומי, בטח לא לפני מייקאפ. אז פה כבר יש לי קרם פנים. אני אתחיל מהפריימר של העיניים. הייתי משתמשת בפריימר עיניים בתיכון. כמובן לחדר את זה. בתיכון הייתי אוהבת מאוד לשים צללית סגולה. יש לי צללית שדומה למה שהייתי שמה. שמה עם הפריקה פה. זה בלי שום דבר מתחת. הייתי משאירה על הזווית הפנימית של העין מקום וצללי. ובעין השנייה אני אשים את אותה צללית אבל היא מברשת. זה אמור להיראות די דרמטי. בצד הזה, בתיכון הייתי שמה שחור פה, שלא כל כך רואים אותו כי אין לי פריימר מתחת, והייתי מעמיסה בשחור בפינה הפנימית שלנו. ואותו צבע. לא שזה נראה יותר טוב, כן? זה גם מוזר קצת ויותר מדי כבד ואפל. אבל נגיד שהיום כנראה לא הייתי מסתובבת ככה, אני כן אני הולכת להופעת מטל, או זה מתאים לי לאן שאני יוצאת אליו, והיום יום אני מעדיפה פה צבעים של כתום, אפרסק, לפעמים אדום. אני לא אגיד עדין כי הוא די דרמטי, אבל צבע לא כל כך דרמטי, כאילו זה בגוונים של מינוקים יותר טבעי. מהעין הזאת סיימתי, כאילו ככה הייתי מתאפרת. בתיכון לא הייתי מסדרת את הגבות שלי, הייתה בתקופה שלי זה 2009-2011, האופנה הייתה גבות דקות. אני לא הולכת לעשות את הגבות שלי דקות יותר ממה שהן. הגבות שלי עדיין לא החלימו מאז, הן עדיין ממש דקות. לכן את הצד הזה אני גם מסדרת את הגבות למרות שזה קשה לי. הדבר הבא שהייתי עושה זה מייקאפ. בתיכון הייתי שמה מייקאפ בהיר, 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 שלא מתאים לצבע העור שלי. נתחיל מהצד
שאני מתפתחת לעבוד על הפרקפס. בתיכון הייתי משתמשת בסקית, במייקאפ שלא מתאים לי, זה ספציפית שאני מגיעתנו די פחות עליי. אני מערבבת בדרך כלל עם אחד המייקאפים האחרים ששמו ככה על סקודית. ואז זה לא היה מספיק מייקאפ, אז הייתי שמה עוד שהייתי מורחת את זה על הפנים שלי. וכמובן הייתי שמה פודרה שהייתה גם בהירה מדי. הייתי מעמיסה על הפנים שלי כמובן. טוב, אוקיי, לא כל כך. וזה יצא קצת יותר מדי. דרך אגב לנקה את זה, אבל אם אני אמצא תמונות אני אשים לכם אחר כך בסרטון של כמה לבנה הייתי יותר מהמסושים. הייתי בערך למעלה. עכשיו לצד נכון. אני משתמשת בצבע שהוא יותר הצבע שלי. אני לא יודעת אם רואים את זה, לצד הזה, אני רואה את זה במראה, אז זה לא כאילו רואה. פה אני פשוט די לבנה, ופה אני יותר דומה לעצמי. בתיכון גם הייתה אופנה של עיפרון שחור מתחת לעין, שכמובן היה נמרח. אין לי עיפרון שחור, יש לי עיפרון ירוק שלי שאני לא משתמשת בו אף פעם, ותמיד היה כזה להגזמה. כן, בערך משהו כזה. זה היה להגזמה וזה היה בצל מהקרים, ובסוף היום זה גם היה נמרח כזה, זה היה מגיע לפה, והייתי גם עושה את הפרוט צבע. צבע הכי כזה פשוט משהו. זה לא יצא מגיע. הייתי שמה מסקרה לפעמים, אבל גם מה שהייתי שמה זה תמיד לא היה קשור לעיפור שלי, או שזה היה שחור או שזה היה סגול. המסקרה שהייתי שמה הייתה לא מתאימה, מוגזמת, יוצאת מאוד גושית. לא הייתי צריכה לריסים, לא הייתי מעגל את הריסים, זה היה ככה, הייתי שמה ככה. בשלב מסוים המסקרה הייתה מתפרקת ומצאת את עצמה פה. המסקרה הזאת של אלף פשוט עושה עבודה טובה גם בלי שום דבר. אני פשוט מניקה לזה. אדום, שמה ככה.
כן, ועושה את התנועה הזאת של השפתיים ככה. עוד מעט אנחנו מדברים פה על גיל 17 שהכל שם מוזר. כן, זה נראה בערך ככה. ספציפית לזה אני חושבת שצבע הזה הרבה יותר יתאים. אני ואדמים, במיוחד ליקודים, לא חברים חייבים. אני עדיין מסתובבת איתם ברמה. רק שצבים את העיקרון. אני לא ידעתי להתאים צבעים ולהבין שזה צבע שהוא יותר קר, אז צריך גוונים דומים את זה. תקנתי את הליקוד אוף קאמרה בשביל לי חלק שאני מסתובכת איתו. שמתי לב ששכחתי לשים קונסילר מתחת לעין. אני בגיל ההתבגרות לא הייתי שמה קונסילר. אני ראיתי תמונות שלי מאז, פשוט רואים אותי מעוברת כזה עם החלק האדום סגול מתחת לעין. זה היה נראה או שאני חסרת שינה או שאני עצמי. דבר הבא שאני רוצה לעשות זה הפרומק שהייתי שמה. לא הייתי שמה הרבה או בכלל או בזמן הייתי מסתובבת כמו של נגיעה, אבל אם הייתי שמה זה היה ככה. הייתי עושה את הפרצוף הזה ואת כל החלק העגול שמעמיסה עליו. בדרך כלל הייתי משתמשת במשהו שלא מתאים לי. היום אני עושה הצללות מייקאפ, הצללות, הערות, גם אם זה משהו עדין, בקטנה אני עושה את זה, אני מוסיף הרבה. היום אני רואה ילדות בנות 15 שמתאפרות כמו שאני בחיים לא התאפרתי בגיל הזה. מטורף. אני כל כך מקנאה בדור הצעיר שיש להם עולם נגיש כמו יוטיוב, אינסטגרם, למרות שיש לזה גם צדדים רעים של התמכרות. בדרך כלל אני לא שמה, אני לא אוהבת לגעת באף שלי. לפעמים אני מוסיפה קצת פה. סוף, משהו עדין, קצת צבע שיהיה לי לפנים. לא טוב. טוב, אז זה המראה הסופי, פחות או יותר, זה הצד של איך שהייתי מתאפרת בפרון, זה הצד של איך שאני מתאפרת היום, פחות או יותר. לפעמים אני משתמשת בהערות והצללות קרמיות, תלוי איזה מראה אני רוצה, כשאני רוצה משהו שיחזיק מעמד להמון שעות, אני משקיעה המון, אני שמה יותר קרמי, וכשאני רוצה משהו יותר קליל אני שמה הפרות ולפעמים אני אפילו שמה מייקאפ כי זה מציק לי פשוט, אני לא אוהבת מייקאפ כל היום. אשמח אם תגיבו אם יש לכם המלצות, הערות כלשהן, אם ידעת שאתם ראינו משהו. אם תאהבו את הסרטון הזה אני אשקול לעשות עוד סרטונים בדוגמה
הדוגמה הזאת של איך הייתי מטפרת פעם לעומת איך הייתי עושה את המראה הזה היום עם כל הידע שיש לי. תודה רבה שצפיתם.